זה בלי צל של ספק, ללא כל מתחרים. הדבר הכי מדהים שעשיתי בחיים הקצרים והמסוכנים שלי. יוחנן, צריכים להקים נבחרת חתירה. איך לא אמרת לי שאתה טוב ככה עם חירת בשביל? יש הרבה דברים שאתה לא יודע עליי. זאת אמירם שוחט. מה זה, איפה כולם? בפנים, שלא יראו אותם. גדול. לא חשבתי שאני אעלה שוב על עונייה כל כך מהר. גם אני. אולי עכשיו זמן טוב לספר לו? כן. זה לא שאל וחיליק ביקשו שמרי תצטרף לנו, כמו שאמרתי לך, זה יותר לכיוון של אסואלה באופן חמור ביותר. מרי, הם ידיחו אותך. כן, הייתה לנו כבר את השיחה הזאת, זה פחות עבד. הכל בשביל אחותי. הכל בשביל אחותה. טוב, קדימה, אין זמן, צריך לפתוח את המזוודה.